יש ממשלות שנותנים להם 100 ימי חסד. הממשלה הזו, הממשלה ה-34 של מדינת ישראל, מתחילה את דרכה תוך שהיא נאלצת להתמודד עם אתגרים גדולים, כפי שאמרת, כבר מרגע הקמתה. כולנו מתרגשים להגיע לבית הנשיא להשבעה של הממשלה ה-34. השבעה בכנסת, הגענו לתמונה מסורתית. היה קשה, אבל אנחנו פה. יש אתגר קודם כל לקיים יציבות שלטונית. זה אתגר שהוא פוליטי, אבל הוא חשוב. אני חושבת שממשלה מצוינת, הומוגנית, שיכולה לעבוד טוב מאוד ביחד. אני חושב שעברנו תקופה לא פשוטה, גם של בחירות סוערות, גם של מסע ומתן קואליציוני קשה. עכשיו צריך להניח את הכל בצד, כולם צריכים לעזור אחד לשני בממשלה הזאת. אני חושב שקודם כל פתרון משבר הדיור ויוקר המחיה, וכמובן אנחנו נמצאים בשכונה מאוד מאוד לא פשוטה, דאגה לביטחונם של אזרחי מדינת ישראל. הדבר החשוב ביותר זה לחבר את הפריפריה למרכז. יש המון בעיות חברתיות. יש להעביר תקציב מדינה, שזה משימה חשובה ביותר, וזה לא קל בממשלה כזו, אבל אנחנו נעביר בעזרת השם. יש הרבה מאוד מה לעשות, ואני בטוח שלמרות שלא מצפים הרבה בגלל גודל הממשלה, ההישגים יהיו גדולים. יחד עם חבריי, השרים והשרות, לשמור על הפיקדון שקיבלנו מכם, אזרחי ישראל, מדינת ישראל.